סימן רבי, שעיקר פותר את הטפל או לא שני סעיפים. כלשהו עיקר עמו תפילה, מברך על העיקר פותר את התפילה, בין בברכה של לפניה, בין בברכה של אחריה, לא מבעיה אם העיקר מעורב עם הטפל, אלא אפילו כל אחד לבדו. אפילו פת שהוא חשוב מכל, אם היה טפל כנגד שוחל דג מליח, אוכל עמו כדי שלא יזיקנו בגרונו, וברך על הדג פטר את הפת. כיוון שהוא טפל, יש אומרים, אם הטפל חביב עליו, מברך עליו, כן, אחר כך מברך על העיקר. אתה רואה? זה הסיפור של זה מה שאתה המלצת המנהל. לבחור. כן. כן, הגור בשם אור זרוע. כן, עולה זוטה. هذا מכינן על העיקר ומפטר את התפילה. אלה שאוכלים ביחד ושאוכל העיקר תפילה, אבל אם אוכל הטפל תפילה, לא שרוצה לשתות ורוצה לאכול תחילה כדי שלא יישא, אליבא דרקניה, או שאוכל גרעיני גודגודניות לבתי כשתייה. זה מה שפעם היו עושים, כן, היו קוביות סוכר, ועם הסוכר שותים את התה. כן. הולך על האוכל תחילה, לפי שהוא טפל לשתייה, ואינו מברך עליו רק שהכל והוא טפל לדבר אחר. מת הדשא, סימן ל"ה. האמת סבא, לכל הדבר פשוט, תראה כמה יש הערכה ומחלוקת בדבר הזה. כי סבא זה מאוד לא פשוט. מה הופך, כשאני מכין עוגה, לצורך העניין, הסוכר הוא טפל, ודאי שהוא לא טפל. אני שם אותו בשביל שייתן טעם, שיהיה משמעותי. אז הקמח הוא אומר לך, במידה מסוימת רק בא לנפח. תסתכל, פה מדובר שני דברים שונים לגמרי, לא שהתערב ביחד, זה הפך להיות דבר אחד. זאת אומרת לך, לא מבעיה שאם העיקר מעורב עם הטפל, אלא אפילו כל אחד לבדו, זה סתרי דינים. וגם זה כבר הופך להיות מה שנקרא דבר חדש. הנקודה היא למשל אם אתה תשים את האלה על העוגה למעלה, איך קוראים ביסקוויטים. להם? מה? ביסקוויטים על העוגה. לא, לא בשקביטים. מה, פירורים? לא, יש כאלה מתקתקים, כמו סוכריות? דובדבנים? גודגודניות. כן. זה נקרא כן. לא, אבל טוב, דווקא הדובדבנים האלה ששמים על העוגה, בעיניי הם באמת תפילים. כי הם באמת באים לזה, כן. ליופי. אבל יש לנו בדברים שהם הם לא באים רק ליופי. לצורך העניין, לא, אמרת, אז יש כאלה לפעמים שלוקחים אותם ואוכלים אותם לבד. מוציא אותם מעל, יוצאים אותם מהעוגה ומחים עליהם. כן, מי שאוכל אותם לבד אז זה בכלל, אבל אני אומר, נגיד טילון, מי שקונה טילון או כן, קסטה, נו. איך קוראים לזה הקסטה? כזה כן, שיש קסטה. שני ביסקוויטים וגלידה באמצע. כן, נו. זה, הוא בכוונה בחר את הגלידה הזאת, הוא לא בחר גלידה על מקל, הוא רוצה גם את הגביע, את השילוב הזה. טוב, זה בדרך כלל גם כן, זה הציור שמכין כל אחד לבד, כמו שאומר פה הרמ"א. לפי השולחן ערוך,
איך אומרים, אתה מברך שהכל, כי בשביל הגלידה ופותר את הטילון הזה. מה אתה נוהג? כן, מברך כל אחד לבד. בגלל שזה הסברה שלך או בגלל שאתה... מה אני... לא, כי אני חושב שהביסקוויט הוא מאוד טעים בפני עצמו. בקרמבו מה אתה עושה? בקרמבו, אתה מברך שהכל, ואחר כך אתה אוכל אותו לבד, מברך בורא מיני מזונות גם כן. יש כאלה שמורידים את זה, מה שנקרא, מורידים קודם כל את הביסקוויט, ומברכים את זה אחר כך שהכל. אבל הנה חינמי, אם אתה אוכל אותו עם זה, ביחד, כן, כדי שמה זה נקרא המתיקות לא תזיק לך לגרון, זה נחנמי, תברך שהכל. אני אשאל ככה, מי שאוכל קרמבו, הוא רוצה את הקרם, אבל בשביל לא לזרוק את העוגיה, כאילו זה, הוא כבר יאללה דוחף אותה לפה. לא, זה פשיטה שצריך לברך לבד. שמה צריך? צריך לברד, לבד, על הביסקוויט. לא, אבל אני אומר, הוא... הציור של הציור של הגמרא עם המליח הוא פשוט. נכון, זה שזה לא בא מה שנקרא לאזן אחד עם את השני. החריפות, את המליחות. כן, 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 כן. בואו נראה את המכות ואומרת, אולי המשנה ברורה יהיה לנו עוד יותר חזק. כן. הנה תסתכל, טוב. שהוא עיקר, כל שהוא הרוב הוא העיקר. זה כבר גדר חדש, אתה רואה? מהמם. ככל שהוא הרוב הוא העיקר. זה הגדרה שונה לגמרי. ככל שיש בו מחמישה מינים, אז הנה בקצרה הוא, בלבד שיהיה בהם ממש. אבל אם ערבו, יומיים עד שהוא רך ומברך שהכל, יהיה סימן ר"ח, ר"ו, יש לו סימן ר"ד, מגן אברהם. תסתכל פה במשנה ברורה, כתב א', כגון כל תערובת שני מינים, שהאחד בעיקר והשני אינו בא אלא לתקנו. תכשירו, אתה רואה מה שאמרת, עם העוגה והסוכר. ואפילו שניהם עיקריים, אלא שהאחד מרובה מחברו, הרוב הוא העיקר, כמו שכתב סימן ר"ח סעיף ז', אפילו כל מין ומין הוא בפני עצמו, וניכר נע בביתר רוב, אז דינן. על כן בפורים, הנה, שמרקחים סומסימין בדבש, מערבים בהם פתיתי אור אגוז, זה כן, כל שרוב סומסימין, כל העוגיות, זה לא עוגיות, חטיף בוטנים הזה שהוא מלא מודבק כן, כזה בסוכר. נו מה אתה אומר לך, זה אני כבר אדמה, אני גם מברך עליו אדמה. נו, כאילו, מרגיש לי שהעיקר זה הבוטנים, או הסומסום, לא משנה, והסוכר הוא בא למתק את הדבר הזה. גם פקן מסוכר, ודאי שהעיקר זה הפקן. כאילו, לא יודע ודאי. אבל כן, בעוגה, תראה, בעוגה אגוז, כל לצורך שרוב העניין, סומסימין, כן, פה זה בוודאי עוגה מתבטא, של... מה? יש ביטוי, מה נקרא במסכת ביצה, בטח ראית את זה, הגמרא שמה לגבי הטלטול של כל מיני דברים. שמה? למשל, אם יש מה שנקרא, אישה שביקשה מחברתה קמח, כן. לעשות פיתות ביום טוב, אז לאן מותר לה לקחת את העיסה הזאת? כל כיוון שרגלי שהקמח בעלה. של העיסה, מה? זה שמה, כל שרגלי בעלת הקמח, בעלת העיסה. כן, אז יש שם, רבי יהודה אומר, שבמלח לא מתייחסים. מה הכוונה? שהוא מתבטל. בינו בעין, אם כן, אז גם אם זה שלך, אז אתה לא יכול לצמצם לי לטלטל את אותו דבר. אז כן, אותו אבל דבר גם פה. סבא, אני אגיד לך, יש דברים, נגיד ככה,
כמו לחם, שבאמת בלחם העיקר זה הקמח, כי זה מוצר שנועד לסבוע איתו. אבל יש לי מוצרים שהעיקר זה לתת טעם. עוגה למשל, העיקר זה לתת טעם, אז אני לא יכול רק סוכר. נהגו העולם לברך מזונות על עוגה. אבל לא, שם בכלל, בגלל שזה 15 מיני דגן, זה עוד מה שנקרא עוד פשיטה דין. שיצא, שהדברים האלה לא... אתה יודע, זה מה שאומר פה המשנה ברורה, כל שלא מסומסומין, אתה עיקר הדין, ופרק ברופי אדמה, אומר קודמה שכל זה דווקא כפי שניהם הוא דבר חשוב, אם אחד מהם אינו דבר חשוב, אך שורו בטל הוא לגבי מיעוט. חשוב והוא העיקר, סימן כן. טוב, אז הנה אומר הבעלת, כן, מדג שלא יזיקנו. הנה, אתה לא דיברנו, אבל האוכל הרינג עם פת, אתה רואה? כן. הפת עיקר. הנה, הוא אומר הרינג לא בתורה שהפת יפה את עיקר. הפת, אז אין שם. אבל זה מדובר בפת, כי יש לו ברכה, אבל מה זה מקרקרים? מה זה הקרקרים גם יש להם ברכה, מה זאת אומרת? לא. אתה רוצה להגיד, אז זה מה שאמרנו, שיברך על המזונות ועל ההרינג. לא, אבל הוא בא ואומר פה שפה ברכת הפת פותרת את ההרינג. ברכת כיוון שהוא הפת. מברך גם על ההרינג בפני עצמו. מי שאוכל פת למתק השתייה, מברך על המשקה ופטר את הפת. אם היה דעתו עליו בבירור, שדרכו בכך ברוב הפעמים לאכול פת באמצע השתייה, וכאילו דעתו עליו, והאחי צריך לברך מגן אברהם בשם שפלה. כן, כתב התז, סימן סעיף קטן א'. יש למנוע מלאכול פת בשעת השתייה, כי מי יוכל להבחין אם אוכל משום מילוי קרס, היה צריך לברך המוציא, שאוכל למיתוק השתייה, שאוכלו למיתוק השתייה ייטול ידיו בלא ברכה שלה. המגן אברהם כתב בשם תשובה תרומה בשם בתי משה, בשם רש"ל, לוריה, יש להם צריך נתיבה. חידוש. פה תסתכל כמה משנה ברורה פה מעריך בכל מיני צורות של אכילה. תסתכל פה, ואוכל גם כן. טוב, לא נערך בזה. בוא נתקדם. ג' כן? תפל לדבר אחר. יש לך? כן, אני כן? שומע. נראה לי דווקא בזה שהוא תפל לשתיית שאר משכין, והיה ראוי לברך על המשקה, שהכל ולפתור זה, אך מפני שאוכל התפל תחילה, אתה לא מברך עליו, אתה מברך עליו כברכת העיקר, כשברכת העיקר הוא דבר אחר, אין מברך עליו שהכל. ומה זה בתרומת הדשן הבין, ואפילו רוצה לשתות יין, מברך על הגרעין, שהכל הועיל והן תפלים, הפסידו בחתן עצמית, ומברך שהכל, אחר כך מברך על היין, כל פרי הגפן, תרחיון מנהלה, אז אין לסמוך על ההוראה הזו, ונאמרה מעין צז. אז מה בדיוק הציור שפה מדבר? הוא אוכל את הגודגדניות האלה, האם אני מבין נכון, והוא קודם אוכל את הגודגדניות ואז הוא שותה את היין. שאז כאילו, אם הוא יברך בורא פרי הגפן, אז הוא, כאילו, אז אתה לא שותה את היין עדיין? רגע, כאילו, אוכל את הדבר הטפל לפני העיקר, זה הכוונה, אם אני מבין נכון. טוב, זה כנראה, איך קוראים,
האנגלים שעושים את הכל, היי, בארבע חלוטין עם התה שלהם והחלב עם העוגיות. כן, כן. כן, טוב. מרקחת שמניחים על רקיקים דקים. אותם רקיקים, הבית תפילה למרקחת, הדבר ידוע שהם מתכוונים לאכול לחם. זה אולי היסוד של הרב דב ליאור, שמה? של הוואפל, אה, אה, שבגלל זה הוא אומר לברך על ופל עץ, או שהכל, שהכל. זה מרקחת באמת, שמניחים על רקיקין, דקין אותם רקיקין, הוא תפילה למרקחת שהדבר ידוע שמתכוונים לאכול לחם. זה מאוד הגיוני, הסברה של הרב ליאור בדבר הזה. כי מה יהיה, ואם אתה מורח את השוקולד על ה, על הפרוסה, והילד למעלה לוקח לך את האמצע עם השוקולד ואת המסביב משאיר. אז אתה לא מכאן שיהיה נחנמי, שצריך לברך על השוקולד שהכל, והלחם פותר אותו. דווקא סבא, המעשים של הילד שהוא מפריד את הוואפל ואוכל רק את השוקולד של הבן לבן, נראה לי שהם מוכיחים. הם מוכיחים מה? אני אומר, כשאני הייתי ילד, הייתי עושה ככה, מפריד כן. את הקליפות האלה של השוקולד ואוכל רק בוואפל, ואוכל רק מצמיד שוקולד לשוקולד. זה דווקא מוכיח שבאמת אוכלים את זה רק בשביל השוקולד, ולא בשביל כן, אה, הקרקר הזה של הוואפל. כן. מעשיו מוכיחים. טוב, ככה אבל, נראה לי. אבל אבא שלך נותן לך ידיים, שתברך על... מה? כן. אבא שלך התכוון שתאכל את הלחם, לא את השוקולד. כן, לא, זה רקיקין נכון, לא. היום... סבא, אבל בלחם עם שוקולד, באמת הכוונה היא לסבוע. אבל בוואפלים, אה, לא, ופלים, אני מדבר על הוואפלים הפשוטים, הלא מצופים ולא, גם בוואפל מצופה האמת. או כמו שאתה אמרת על כיף כיף בפסק זמן, מה אתה מברך עליהם? מה איתך שהכל? שהכל, נו. אז למה? כי העיקר מבחינתך זה השוקולד. אומר פה בארץ ורקיקין, עיין לעיל, סימן קס"ח, כתבתי דווקא אם אוכל הרקיקין עם מרקחת, אבל אם אכל המרקחת מלמעלה, הנה בדיוק. וישאר רקיקין ואוכלם בפני עצמן, צריכים ברכה ראויה להן, דאל עשה מהן גם כן עיקר. זה גם הטענה אבל שלי זה בטורטיה. בדיוק שמה? שהטורטיה זה מה הזאת, שבדיוק היא לא אוכלים אותה לבד, רק אם אוכלים אותה עם שכבת מילוי הראויה. וזה בא כן, להחזיק. כן, לכאורה זה על המילוי. כן, לחם, רק כשבאים לדבק המרקחת עליהם שלא יטנפו הידיים בדבש. תם מגן אברהם אבל במדינות אלו שמניחים על מרקחת על הדבשנים קטועים לאכל, אם כן כוונתם גם כן לאכילת הדבשנים נברך עליהם. הנה, אתה רואה, כמו שכיוון שצריך לברך את שתי הברכות. כן, טוב, ר"ג, מי שיצא עם מוציא אחרים, ובו ג' סעיפים. הכל פירות ושארי דברים חוץ מפת ויין, אם היו האוכלים שניים או יותר, אחד פוטר את חברו.
אפילו בלי הסיבה. מו ישיבה מהבעי. דווקא פת ויין בעי הסיבה. הכוונה להיות רגע, מסובים. סבא, זאת רגע. אומרת, הגמרא אומרת, שנייה, רגע. כן. הכל פירות, כן, פשוט ג' על כן. כל פירות שהרי דברים, חוץ מפת ויין, אם היו האוכלים שניים או יותר, אחד פותר את חברו, אפילו בלא הסיבה. מו ישיבה מהבעי. השאלה מה נקרא, אומרים, נלך ונאכל בדוח פלן, זה נקרא קובעים לאכול ביחד, ואז אחד מברך לכולם. אז מה הבסיס הזה אלינו היום? מי ישיבה? מי הבעי? ודווקא פת ויין בעי הסיבה. כלומר, להתוועד, כן, ולידן אבא ישיבה כמו הסיבה. לדיד הוא. לפי זה לדידן דלת לן הסיבה, אין חילוק בין פת ויין שאר הדברים, ובישיבה אפילו פת ויין, אחד מברך לכולם, שלא בישיבה כשבשאר הדברים, נמי, כל אחד מברך לעצמו. אחד האמרינא דאחד מברך לכולם בשאר הדברים, חוץ מן הפת הנמילי בברכה הראשונה. בברכה האחרונה צריכים לחלק וכל אחד מברך לעצמו, ואין זימון לפירוט. הגעה ויש אומרים זה בכל הדברים חוץ מפת ויין, ומהנה הסיבה, הוא הדין ישיבה לדידן. בתוסף סימן קע"ד בשם הרייבד, לכן נהגו עכשיו פירוט שכל אחד מברך לעצמו. בג'עלה, כן, כן. לכאורה יכול אחד לפתור את כולם, לא. למה כי רוצים להרבות בברכות, לכן כל אחד ואחד, כן, סיפרתי לך את השבע ברכות עם מורי יוסף גפח, שמה? כן, הוזמנו לסעודת מסווא, למד לסעודת מסווא, מה, חתונה, משהו, אירוע? סעודת מצווה, תמיד נהגו אחרי ליל החופה, עושים סעודת מצווה, בבית של החתן, בבית של ההורים. הסעודה של החתונה, או אחרי? מה? זה הסעודה של החתונה או סעודה אחרת? כן, לא של החתונה, יום למחרת. השבע ברכות, כן. תגיד שבע ברכות, אבל זה נקרא סעודת מצווה. זה ביום הראשון, כן. אבא שלי הזמין אותנו ל-12, הגענו בשעה 2, אני ואמא, והייתי עייף כמו לא יודע מה, וזהו, אבל הוזמנו לסעודת מצווה ב-11 בבוקר. למחרת הלכנו לישון ב-12, ב-11 בבוקר, כמו שעון, הגענו לאולם של, אתה יודע מי זה? איך קראו לה? הבצלת, הבת של משה. נו, כן, חבי. כן. אז בשעה 11 בדיוק, היה כבר מסובך, היינו שם, היו איזה 50 איש, תימנים, חיכו לרב קפח, הוא נכנס, התיישב, אחרי 2 דקות לקח פרי, בורא פרי יועץ. אחר כך כל אחד אחריו, מברך בורא פרי יועץ, עשה את הסיבוב, אז כל הסיבוב. אחר כך לקח בורא פרי אדמה, אחר כך איזה כוס ערק שהכל, זהו. ככה בירכו כל אחד ואחד, כל אחד לבד, כל אחד בירך בפני עצמו. אחרי זה נטלו ידיים, אולי הייתה איזה שירו קטנה, נטלו ידיים, אכלו סעודה, המורי אמר גישור, כת המזון 7 ברכות, וזהו. סדר מופתי, אף אחד לא קם, אף אחד לא זז. מה? לא הבנתי. גישור, דבר תורה.
תימנית, במקום להגיד דבר תורה, אומרים תגיד גישור. טוב, כן, כאילו לגשר, כן, לקשר את האכילה עם הברכה. שהאכילה תהיה כאילו אכילת מצווה. כן. זה נקרא גישור, כן? אם זה בקוף בקשר או אם זה גימל, כמו גשר וכולי וכולי. אז זה מה שאומר פה, כן? אז העניין הזה של הפירות, זה לא המציאות כזאת שאחד מברך ומוציא את האחרים, אלא כל אחד ואחד מברך בפני עצמו. אבל בפת, כן, זה תמיד אני מתעצבן אצל אבא שלך, כן, שהוא מזמין לבת מצווה או לאיזה מסיבה, ושמים את הפירות וכל אחד לחצות ידיים, מה קרה? תמציא שבעל הבית יברך, ככה כתוב בהלכה. לא, לא כן, ככה כתוב בהלכה. כן, אבל קשה להחזיק את למה קשה? האנשים. תמתין עוד חצי דקה, עוד... נכון. יותר בת מצ- מכובד, יותר... בת מצווה של 100 איש זה יותר מורכב, אבל כן. מה? בת מצווה של 100 איש זה יותר מורכב. לא, זה... בכל דבר, אם אתה עושה, איך קוראים, גם אם אתה עושה מה שנקרא סיום של מסכת, ואתה עושה סעודה לגוברה של תורה, גם כן, שיהיה מכובד. התורה היא מאחדת, הסעודה היא מאחדת, כן? אז זה טוב. אז הנה אומר פה, אומרת, באי, כן? האם צריך מה שנקרא שולחן או ישיבה? שולחן אחד, עיין סימן קס"ד, סעיף י"א, כשרוצה לשתות לחברו, ברך תחילה קודם ברכה הוא של הקדוש ברוך הוא ואחר כך שלו, כן? אתה מכיר את הסיפור עם רבי יצחק מברדיצ'ב? שמה? Hmm? שמה? כשיום אחד הוא נקרא לאיזו עיירה, הוא היה רעב. כן. אז נכנס לרב המקומי, דיבר איתו דברי תורה, אומר לו, אתה יודע ללמוד גמרא? אמר לו, כן. אומר לו, תשמע, יש פה תוספות שאני מתקשה בו. אומר לו, קודם כל תן לי לאכול. הלך, הביא לו אוכל, שם את זה על השולחן, הוא לא אוכל. הוא אומר לו, לא, אתה לא אוכל. הוא אומר, קודם כל, תברך אתה, למה? כי זה לא שלך, עד שלא בירכת זה לא שלך. אז בעל הבית בירך, ואחר כך ואז מסופר שקוראת התוספות, עשה גלגול, סלטה. אמר לו, מה זה? אמר לו, התקשרתי לתוספות, לבעל התוספות, להסביר לי את הקושייה. כן, עד כדי כך. טוב. אז זה העניין הזה אז זה מה שאומר פה, נכון? כשרוצה לשתות לחברו, יברך בתחילה. מי? בעל הבית. וקודם ברכה הוא של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך שלו. אם זה שלך, אז אתה יכול לכבד את השני. אבל לא מקפידים על הדבר הזה. כן. לכן זה מה מה שנקרא, לפעמים אני נקרא לאריאל, גם לכם הביתה, ואחרי הסעודה מביאים פירות, נכון? כן, סוג של ג'אלה מביאים כזה. פירות, כן, זעלה כזאת, כן? אז מחכים שאני אברך, נכון? בדרך כלל, כן. אבל הגדול, יש כאלה שלא מחכים. יש כאלה שלא מחכים, שהם הולכים לבד. יש להם גוזים. ואז אני מספר את הסיפור, אתה לא מכיר את הסיפור, שיש סיפור ידוע. אצלנו בבית, אף אחד לא נגע בג'עלה עד שאבא שלי לא בירך. מהמם. והיינו מגישים את הפירות ואת הג'עלה וזה וזה, ואבא היה עייף, נרדם ונרדם ונרדם, ואף אחד לא נוגע. עד שאמא שלי גוערת בו, תברך, הילדים רוצים לאכול. כן.
טוב. פעם סיפרתי את הדבר הזה, זה היה מישהו התפעל כל כך מהסיפור. כן, לפירות, ואם בערך אחד ושמעו אחרים יצאו בית יוסף הרשב"א, כתב התר ונראה את העידנה שמזלזלין, אתה רואה? בברכה האחרונה יש לסמוך על דעה זו, יברך בקול רם הברכה האחרונה, ואחרים יוצאים על ידו. חידוש. כן. כן. לכן נהגו עכשיו בפירות שכל אחד מברך לעצמו, אומר באר היטב, והוא הדין בשאר דברים חוץ מפת ביין, ולכל המשמע לשכר שלנו דין יין יש לו. עניין זה, גם כן רגילים לקבוע עליו לשתות, לא סעודה. לכן מדבר שקוראים מעד, כן, כבר את הדבר הזה, נכון? וכן משמע בדרכי משה, דייק וכתב כאן, עכשיו נהגו פירות, לכן פסק התז, ושצו זה עכשיו הרבה שכר, ומדבש בכלל פת ויין, שאחד מברך לכולם. אין שם, אבל הבא כתב, דאב ביין טוב שיברך כל אחד לעצמו, ואין לזוז מהמנהג, נגן אברהם. תסתכל פה בשנה ברורה בי"א, האחרונים העלו, דאב ביין טוב שיברך כל אחד לעצמו, ובעידן אין העולם רגיל לקבוע על עצמו על היין, ובאמת בדינה תלוי זה במנהג המקומות, במקומות שמצוי הרבה יין רגילים לקבוע עליו, ודאי מהנה הסיבה או ישיבה להוציא אחד את חברו. מדומה שכעת מנהג פשוט, במקומות שאין מוצאים אחד את חברו, כמעט בשום דבר מאכל, אף שהוא נגד הדין, שמעת? אפשר משום שאין הכל בקיא להתכוון, לצאת ולהוציא, אין זה מבואר בחיי אדם, כלל היא. הרבה פירות, זה ההלכה ב' אין המברך מוציא אחרים, אלא אם כן יאכל וישתה עמהם, ואז יוצאים בשמיעתן שמכוונים אליו, אפילו לא יענו בשמיעתן, אם אינו אוכל וישתה עמהם, אפילו בדיעבד לא יצאו בשמיעתן, ההווה לברכתו לבטלה. לא דמי למה שכתב סימן רשתת, שאיבד דעתם, ההווה לשוגג, מגן אברהם. כן. ג' אין יוצאים ידי חובתו בשמיעת הברכה, אפילו יענה אמן, אלא אם כן תשמעה מתחילתה ועד סופה, ובין לצאת ידי חובתו והברך, אני מתכוון גם כן להוציא ידי חובתו. כן. טוב, ר"ד. בכל ברכה צריך להיות שם ומלכות. כן, דיברנו על הרמב"ם, נכון? כן. זוכר, דיברנו על הרמב"ם. כן, אמר המלך העולם, כן, אפילו שינה את הברכה, כן, יצא ידי חובתו. אבל אם לא תתכוון בברכה במלך העולם בדבר אחר, וכן, מים בשיכר, אתה זוכר את זה? שמה? המחלוקת שמה, חלקו על הרמב"ם. אם הוא החזיק יין, כן, והתכוון, מה שנקרא, על היין, כן, ואיך אומרים, בסוף ברך, ואמר מלך העולם, ואמר שהכל נהיה בדברו, יצא ידי חובתו. זה כן. שנקרא ברכה, נראה על הכוונה שלו. כן. שם שהרב גם חולק על הרמב"ם. למדתי מכאן הראיה לרמב"ם שהעניין של הקבלה, שעיקר הברכה זה מלך העולם.
כל ברכה שאין בה הזכרת שם ומלכות אינה ברכה. אם דילג שם או מלכות יחזור לברך. אפילו לא דילג אלא תיבת העולם לבד, יחזור לברך. מלך לבד אינה מלכות. מלך העולם. אומר בארץ שם מלכות, בתחילת 18 לא תקנו מלכות,